שלום לכם, ברוכים הבאים לפרק נוסף בסדרה מטראומה לצמיחה. אני עומרי רווח, שותף בקרן לטיפול בטראומה. והיום פרק מיוחד על ההיבט הטיפול טבעי במצבים נפשיים שונים. מצבים כמו דחק, טראומה ועוד. נמצא איתי איתי אהרון זיו, אני שמח שבאת. ואיתי, אתה הרבליסט קליני, מייסד עמותת הפחתה אחראית. ויש לך ניסיון רב בעצם בטיפול בצמחים טבעיים בכל מיני מצבים נפשיים. תחום מרתק שאני חושב שהוא מאוד רלוונטי בתקופה הזאת שבו נראה לי כמעט כל ישראלי חווה מתח וחרדה, ואצל רבים התפיסה היא שהפתרון הוא פתרון תרופתי. מה אתה אומר על זה? כן, אז קודם כל טוב שידעו שיש עוד מענים חוץ מהטיפול התרופתי. יש מענים טבעיים, בין אם זה צמחים ובין אם זה פעולות שאנחנו יודעים לעשות שמרגיעות אותנו. ומעבר לזה יש את המענה האנושי שהוא הכי חשוב וגם עליו נדבר, וגם אותו צריך ללמוד קצת ולדעת מה לעשות שם. אוקיי, אז בוא נתחיל מההיבט של הצמחים. אוקיי. תרצה לספר רגע אפילו אולי איך הגעת לתחום? כן, אני הגעתי לתחום כי בעצם אני עברתי משבר נפשי חריף, בעצם לפני 10 שנים, כשברקע, בעצם לפני 20 שנה הייתי בעזה, ובעוד כל מיני מקומות בשירות קרבי, ועברתי כל מיני אירועים קשים, ורק לפני 10 שנים הם התעוררו בעקבות איזשהו משבר שחוויתי. כטריגר שהביא את הפוסט-טראומה לפני השטח. כן, זאת אומרת, ב10 שנים הראשונות הייתי אולי מוגדר פוסט-טראומטי, אבל מאוד מאוד תפקודי, בתפקוד מאוד גבוה, ואז זה לא נראה בעייתי. ואחרי המשבר, או ההתעוררות, כי זה ככה אירוע מורכב, בעצם הפכתי להיות פוסט-טראומטי קלאסי, כאילו פחות תפקודי, יותר חרדתי וכזה, ואז בעצם התחלתי עם טיפול תרופתי, שעשה לי גם דברים מאוד לא טובים, ובעצם עברתי על דעת עצמי לצמחים, שזה לא מומלץ, אני ממליץ להתייעץ לפני, אבל אחרי זה הלכתי ללמוד, להיות הרבליסט קליני, והתחלתי להתמחות בתחום הנפשי. ומה גילית בעצם בעולם הצמחים? תראה, קודם כל חשוב לזכור שכל הרפואות בעולם, כאילו רפואה סינית, הודית, גם הרפואה המערבית, התבססו על צמחים. עד לפני 100 שנה לא היה משהו אחר. חומרים בשימוש היו צמחים, ואז התרופות הראשונות התחילו לקחת צמחים לסנטז אותם ולהפוך אותם לתרופה שאפשר לייצר באופן המוני וזול, שזה היתרון עדיין הכי גדול של תרופות שהן זולות. כן. אבל בעצם כל הרפואה מתבססת על צמחים, ויש מענה גם לדברים נפשיים דרך הצמחים. עכשיו, אנחנו בתפיסה של המערכת היא גוף נפש רוח משולבת, ולכן שיש בעיה נפשית, יש גם איזשהו מופע גופני לדבר הזה, וצריך לטפל גם בו. אז כשאנחנו מתאימים פורמולה של צמחים לאיזשהו אתגר, בדרך כלל אנחנו מאזנים עוד מערכת שיצאה מאיזון, אם זה לחץ דם גבוה, או איזשהו בעיה במערכת אחרת בגוף, וצריך לאזן גם אותה. ועדיין הטיפול העיקרי הוא במערכת העצבים, ברוב המקרים. עד כמה אתם רואים את זה משפיע? איזה תוצאות רואים בקליניקות? כן, תראה, בסוף ממשיכים להגיע עשרות אנשים חדשים כל חודש, וזה תוצאות שמדברות בעד עצמם. השיפור הכי טוב שאנחנו רואים זה קודם כל בהיבט של שינה, שאנשים מצליחים לישון בלי חומרים נוספים, רק עם הצמחים ועם ההנחיות. חרדה, הצמחים מאוד טובים בלהרגיע חרדה באופן עמוק, לא באופן מיידי, כמו כאילו וקצר טווח, אלא ממש להרגיע את המערכת, את בלוטת האדרנל, שבדרך כלל יוצאת מאיזון אחרי חרדה ממושכת. וגם במקרים של דיכאון, שהוא מאוד נפוץ, אז המערכת יודעת, הצמחים יודעים לרומם חזרת המערכת. וזה משהו שיוצר תלות? אז הרעיון בצמחים זה שאנחנו מביאים את הגוף או את המערכת הזאת חזרה לאיזון, ואז משתחררים מהצמחים. זאת אומרת, זה לא משהו שצריך לקחת כל החיים. כן, אני אגיד שהמציאות בישראל היא מצריכה המשך כן, שימוש. זאת אומרת, זה לא שאם חזרת לאיזון, עכשיו הכל בסדר, כי פתאום תהיה עוד הזקה או עוד אירוע, ולפעמים התמיכה היא ארוכה יותר. כן.
אבל כל עוד המערכת נשארת מאוזנת, לא צריך תמיד בהכרח לקחת צמחים, ומצד שני אני אגיד שלפעמים צמחים הם כמו אוכל, כן? תזונה בסוף היא גם צמחית ברובה, ואנחנו אוכלים כל יום. והצמחים שאנחנו משתמשים בהם בהרבליזם, הם בעצם תזונה למערכות ספציפיות, ויש תזונה למערכת העצבים, ולפעמים גם אותה טוב לקחת בתקופות ארוכות יותר. כן. באיזה צמחים בעצם מדובר? כי הרבה פעמים אנשים, כשהם חושבים על שימוש בצמחים, אז מיד עולה קנאביס רפואי כמשהו. כן, דווקא קנאביס הוא הצמח האחרון שהייתי ממליץ עליו, ואנחנו גם לא משתמשים בו בהרבליזם, הוא גם כזה מחוץ לחוק מבחינתנו. אבל יש המון צמחים, יש מעל 200 צמחים בשימוש רפואי, כשמתוכם למערכת העצבים יש בערך 20-30 צמחים מרכזיים. אני אתן כמה שמות, אבל לא כולם מכירים. לחרדה יש את אשווגנדה וסנטלה, שהן ככה מרכזיות, ופטריית ריישי, שהיא מאזנת רב-מערכתית, משתמשים בה המון בישראל. לדיכאון יש את ההיפריקום, שהוא הכי מפורסם, מה שנקרא סנט ג'ון וורט, שהוא כמו איזה ציפרלקס טבעי, וכן, בגרמניה הוא אפילו יותר נפוץ מציפרלקס, כי שם הרופאים עדיין יכולים לרשום צמחים בתור מרשם. וגם לומדים את זה. כן, וגם לומדים את זה. כל הרופאים פעם למדו צמחים, עד ככה בעשרות שנים האחרונות זה לאט לאט דעך, וזה התחלף בתרופות, אבל תשאל רופא מאוד מבוגר, הוא למד צמחים בלימודים שלו, כי זה היה חומרים פעילים שם. אז זה ככה כמה צמחים לדיכאון, יש גם רודיולה וטורנרה וורבנה, לדיכאון אחרי לידה יותר נהוג, זה ככה באופן כללי. ואז בעצם כשמישהו, תאר לי קצת את התהליך שקורה שבאים למרכז לצמחי הנפש, אז אנחנו מתחילים משאלונים, כדי קודם כל להבין את התמונה עוד לפני הפגישה, כדי קצת לחסוך את התשאול בזמן הפגישה, שנוכל להיות יותר עם הבן אדם. אז הוא ממלא 2 שאלונים ככה די מפורטים לפני הפגישה, ואז מגיע לפגישה, ובתום הפגישה הצוות שלנו כבר יודע להרכיב מרשם, להרכיב פורמולה ולשלוח את המרשם. אנחנו לא מתעסקים עם הצמחים עצמם, יש בתי מרקחת, אנחנו עובדים עם כמה בישראל, ולפעמים גם ממליצים על מוצרי מדף שיש בסופר פארם או ברשתות. ובעצם הוא מקבל מרשם לפורמולה, מתחיל לקחת אותה. אחרי חודש הוא מגיע לפגישת מעקב, ששם אנחנו גם עוברים ורואים אם הפורמולה השפיעה, באיזה כיוון, אם אפשר להגביר מינון, להוריד מינון, לשנות אותה קצת. גם עוברים על תזונה בפגישה השנייה, כי זה שוב, זה חלק מההנחיות, חלק מהטיפול הטבעי. אנחנו מדברים גם על פעילות גופנית, גם על השינה, גם על תזונה, וגם על הצמחים. ואחרי זה בהתאם לצורך, זאת אומרת, המפגשי מעקב הבאים יכול להיות כמו אצל פסיכיאטר פעם ב3 או 6 חודשים, ויכול להיות כל חודש, תלוי באיזה מצב הבן אדם מגיע. כן. ומה הדברים הראשונים שאתה רוצה לראות משתפרים אצל אדם? אז בדרך כלל, תראה, מדברים, ויצא לך בטח לשמוע פה ברעיונות על החלון נוכחות. כן, זאת אומרת, אנחנו רוצים להגיע למצב שבו הבן אדם יכול לעשות את העבודה הפנימית והרגשית שהוא צריך בשביל להתרפא. וזה אומר שהוא לא בעוררות יתר, הוא לא מעל החלון, והוא גם לא באפתיות, כאילו הוא לא באיזה חוסר תפקוד שגם לא מאפשר עבודה. אז אנחנו רוצים להביא אותו לחלון. כן, עכשיו, אם הבן אדם מגיע בעוררות יתר, אנחנו נדע להוריד אותו משם. ואם הבן אדם מגיע עם איזו סטגנציה וכזה קו שטוח, מה שנקרא, אז אנחנו נדע להציף קצת ולרומם. עכשיו, זה לא שבחלון הזה הוא נשאר מאוזן כל הזמן, כן? איזון מוחלט זה מוות, כן? קו ישר. הוא נשאר עם תנודות, אבל התנודות הן מתונות יותר מלפני שהוא הגיע. עכשיו, מה שמאוד עוזר לזה זה באמת השינה. כי חוסר שינה מגביר את התנודתיות של המצב רוח, מגביר מצבים רגשיים, אפילו מצבי קצה, זאת אומרת, הוא נגרמים מחוסר שינה, והפוך, אם בן אדם מגיע במצב קצה, אנחנו מצליחים לגרום לו לישון טוב באופן רצוף, אז הסיכוי טוב שהמצב קצה ייגמר. או ידעך, יתחיל לדוח. מה מביא אנשים בעצם לרצות לעבור לצמחים במקום כדורים? אז יש לזה כמה תשובות. בגדול,
קודם כל יש אנשים שהכדורים לא עובדים להם, שהם בכלל לא השפיעו, והם מחפשים פתרון אחר. יש אנשים שהכדורים הגיעו עם תופעות לוואי גופניות, מחוסר עונות, ובעיות לחץ דם והשמנה וכאלו. ויש תופעה שהיא לא תופעת לוואי, אלא היא התופעה המרכזית של הכדורים, והיא של צמצום המנעד הרגשי, כן? כי הכדורים בעצם הם משאירים אותך מאוד מצומצם, יש לזה יתרון, כן? שאתה פחות תנודתי, אבל אתה לא חווה את הקושי, את הסבל הגדול, אבל אתה גם לא חווה הנאה, ואתה גם לא חווה רגשות אחרים. כאילו, זה איזושהי עסקת חבילה שהרבה אנשים לטווח הארוך לא רוצים אותה. ואז הם מגיעים וצריכים לעשות את המעבר. עכשיו, המעבר הוא יותר קשה ממישהו שבא בלי כדורים, ואני פשוט יכול לתת לו צמחים, כן? זה המקרה הקל יחסית. כי יש כבר איזה תלות של הגוף. בדיוק, כי הגוף, הכדורים עובדים במנגנון מאוד מאוד שונה מהצמחים. הצמחים עובדים עם המערכת הטבעית של הגוף, הם נותנים חומרי הזנה למערכת העצבים, או שהם ככה מבסטים פעילות מסוימת. הכדורים הם בעצם מפעילים איזושהי מניפולציה על המוח, ובעצם חוסמים קולטנים מסוימים, אם זה לסרטונין או לדופמין, תלוי בסוג הכדור. ואז כשאנחנו מורידים את הכדור, יכולה להיות הצפה של סרטונין, הצפה של דופמין, שזה מתורגם למצבי קצה נפשיים, ואז צריך לעשות את הירידה הזאת בצורה מאוד מאוד מדורגת. וזה תורה בפני עצמה, שבאמת אין מספיק את הידע בארץ, ובגלל זה התחלנו את הפעילות של הפחתה אחראית. ממש. כן, אז הפעילות של הפחתה אחראית התחילה בעצם לפני כמה שנים, עם שמעון כץ שייסד אותה, ששנינו עבדנו יחד בסוטריה, שזה בית מאזן בירושלים, ושם הכרנו. לאט לאט הפעילות דעכה, גם מחוסר תקציב, והשנה, לאור הביקוש, פתחנו אותה מחדש, ורשמנו אותה כעמותה, ובעצם אנחנו מתמקדים השנה בלהעביר את הידע, קודם כל לאנשי מקצוע, למטפלים. וזה גם לפסיכותרפיסטים וכל המטפלים בשיחה, שצריכים לדעת איך לעבוד עם המטופלים שרוצים להפחית את התרופות, ועד לרופאי משפחה ופסיכיאטרים שיודעים איך לשים אותך על התרופה ולא יודעים איך להוריד. וממש יש המון ידע שהצטבר בנושא, שהגיע מלמטה, הגיע מכל מיני פורומים בעולם של אנשים שדיווחו ועשו. אחד המומחים בעולם זה מרק הורוביץ, שהוא פסיכיאטר מאנגליה, שריכז את זה לספר מדעי, שאנחנו ככה עובדים לאורו. אז השיטה של איך להפחית היא מורכבת, בתמצות אני אגיד שצריך לעשות את זה לאט, להתחיל לאט ולהאט ככל שעובר הזמן. הפוך ממבצע סבתא. פשוט כי המינון האחרון, המינון הכי נמוך של רוב הכדורים, הוא זה שתופס את הכי הרבה קולטנים. ולכן כשמגיעים אליו, דווקא שם צריך להאט. את המדרגות הראשונות, כאילו אפשר לעשות מדרגות גדולות, לקצץ, ואחר כך כשמגיעים לסוף, צריך לעשות מדרגות קטנות יותר. אז זה בדרך כלל השיטה שאנחנו ממליצים עליה, זה שיטת המדרגות. יש עוד שיטות, אבל זאת השיטה הכי בטוחה. ומה שאנחנו עושים בצמחי הנפש, זה ללוות הפחתות כאלו עם צמחים, ואז בעצם גם כי הרי יש תסמיני גמילה. כשאתה בא להפחית, יש תסמיני גמילה, כל אחד זה אחרת, אבל זה הרבה פעמים, זה נראה כמו חזרה של הקושי הראשוני, או חרדה או דיכאון, ולפעמים זה משהו אחר. כן. עכשיו, זה לא בהכרח חזרה של הקושי הראשוני, זה ממש תגובה לגמילה. אז אנחנו יודעים ללוות את התגובות האלו עם צמחים, ואז ככה לעשות את המעבר יותר נעים. כן. זה כמובן מקום, אולי הדיסקליימרי שאני אגיד שאין להתייחס לשיחה הזאת כייעוץ רפואי, וכמובן גם בהפחתה אחראית אתם עושים את זה תמיד גם בעבודה במקביל עם אותו רופא כן, מי שיכול בישראל להמליץ על תרופות זה רק רופאים, ואנחנו מכבדים את החוק, ובדרך כלל הרופאים, בייחוד רופאי משפחה אגב, שמחדשים מרשמים להרבה מהתרופות הפסיכיאטריות, זה בעצם דרכם. כן. אז אם אתה תבוא ותרצה להפסיק, אם ידעו לך בסדר, אז תפסיק. אז הרופא נתן את האישור להפסיק, אבל אנחנו באים ואומרים, טוב, הוא אמר לך להפסיק, אז עכשיו תעשה את זה יותר לאט. כן. תפסיק. הוא אישר את זה, אבל הרבה יותר לאט. ופה יש לנו מקום להאט, כי כבר הרופא אישר להפסיק, ועדיין חשוב לעשות את זה נכון. כן. איך, אם הידע על שימוש בצמחי מרפא כאלה יהיה רחב יותר, איך זה יכול להשפיע על הישראלים בתקופה הזאת, על המדינה? כן. תראה, המדינה, נתקלת בזה בשיחות פה, המדינה בפוסט-טראומה. כן.
אני מסתכל על פוסט-טראומה כמו על הרבה מצבים נפשיים כמצב שהוא זמני. הוא מצב זמני שהוא תגובה למציאות מסוימת. זה יכול להיות מציאות שקרתה בילדות, וזה יכול להיות מציאות שקורית עכשיו. אבל הנפש מייצרת איזושהי תגובה. עכשיו, איך אנחנו מגיבים לתגובה הזאת, זה מה שיקבע אם נרפא אותה או נהפוך אותה לכרונית. כן, ברגע הדוגמה הכי פשוטה זה חרדה. אם אני מזהה חרדה בגוף, ואני נבהל ממנה, אז אני ממשיך את המעגל הזה של החרדה. עכשיו, אם אני מזהה חרדה בגוף, ממש תגובה פיזית של דפיקות לב, ואני מסוגל להגיד לעצמי, אוקיי, זאת חרדה אולי, יש לי דפיקות לב, בלי לקטלג את זה, יכול להיות התרגשות, זה יכול להיות דפיקות לב פשוט, ואני מצליח לנשום רגע ולהעט, בלי ככה לייצר עוד חרדה סביב התופעה הגופנית שאני באמת חווה, אז המעגל נשבר, כן, האיזון החוזר הזה של חרדה שמזינה את עצמה נשבר, ואני יכול להתחיל להתאזן. אותו עכשיו, מקום של תשומת לב ונוכחות עם התחושות, מבלי לשפוט ומבלי להעצים אותו. ולחזור להווה שם. כי החרדה הרבה פעמים מה שמזין אותה, זה המחשבות או על העבר או על העתיד. כאילו, זה יהיה ככה, הנה אני שוב שם. כן. ואני חוזר להווה, זה לא שההווה הוא נעים בהכרח, אני חוזר להווה ועדיין יש חרדה בגוף, יש איזושהי תחושה לא נעימה, כן. ומולה אני צריך להביא נוכחות ולהתווסת. כן, זה גם אגב הדברים שגם מלמדים בסומטיק אקספיריאנס, כן. או דברים שלומדים במדיטציית ויפאסנה, נכון. של פשוט להיות עם הרגש, נוכח איתו ובלי להגיב. כן, כן. זה הרקע שלי גם במדיטציה, ושם למדתי את זה עוד לפני שהגעתי לעולם הטיפול. כן. אבל זה מאוד עוזר. ואז אנחנו רואים שהגוף בסוף מאזן את עצמו. כן? צריך לתמוך בו, ויש המון דרכים לתמוך בגוף לאזן את עצמו, אבל המהלך הראשוני הוא תודעתי. הוא לחזור להווה ולנוכחות, ולתת לגוף להתאזן. עכשיו, ברגע שהוא מתחיל להתאזן, צריך לתמוך בו. עכשיו, אמרתי, הצמחים תומכים בו, והתזונה, וגם טיפולי מגע, וגם נשימות, ומדיטציה, והליכה, ובעיקר להיות עם מישהו, ולחלוק את הרגש הזה, זה מאוד עוזר להתווסת, כן? כן. קשר זה דבר שמווסת. אז קשר אנושי, הוא יכול לעזור לנו להתווסת, אבל זה תלוי בזה שהבן אדם השני גם יהיה מבוסת. כן? אם אתה עכשיו מגיע ואתה בעוררות יתר, ואני נבהל מזה, אז אני לא אעזור לך להתווסת. אבל אם אתה מגיע ואתה מאוד מאוד בעוררות, כן? עד הקצה הפסיכוטי, כאילו. אבל אני יושב ממך ואני רגוע, אז משהו בך, אני קורא לזה כמו ניקוז רגשי, כן? כאילו הרגש הגבוה יותר ילך למקום הנמוך יותר, ולאט לאט זה יתחיל לדעוך. וזה מיומנות שצריך ללמוד אותה. כן, זה מיומנות של מטפל, או של נוכחות אנושית, לא חייב להיות מטפל. אז בדיוק, זה מה שהוביל אותי גם לספר, שאולי נדבר עליו קצת, על עזרה בדרך, זה הספר השלישי שאני מפרסם. ובעצם השלמנו אותו אחרי המלחמה, וככה בעקבות המלחמה, הפרויקט התחיל קצת לפני, אבל בעקבות המלחמה שינינו אותו, והוספנו עוד פרקים על טראומה, ואיך לגשת אליה. והספר מורכב מ-15 אנשי טיפול, שכל אחד כותב פרק על התחום מומחיות שלו, מהתמכרות והסתגרות, ועד חרדה ודיכאון וטראומה, וגם על פסיכוזה כמובן. אני חושב שהבאת שם אנשי טיפול מכל מגוון הקשת של מי... כן, זאת אומרת, מפסיכיאטר ועד מישהי שהיא בכלל לא אשת טיפול, והיא רק כותבת ספרים, אבל הרבה תרפיסטים ואנשי טיפול שיש להם ניסיון פשוט ארוך. ומה שכן מאחד את כולם, זה שהם כולם בגישה ההומנית, כן? בסוגריים אני אפתח שיש בפסיכיאטריה את הגישה הביולוגית ואת הגישה ההומניסטית. גישה הביולוגית אומרת, אתה גוף, יש לך איזושהי תקלה בגוף, אני אתקן לך את התקלה והנפש תהיה בסדר. כן? זה ככה לרדד את הטיעון שלהם, כן? והגישה ההומנית? והגישה ההומנית אומרת, אוקיי, אתה לא רק גוף, אתה גוף ונפש ורוח, ואתה, לא רק שאתה מערכת שלמה, אתה גם באינטראקציה כל הזמן עם עוד אנשים, עם עוד מערכות כאלו מורכבות. וכדי לתקן את המצב, או כדי לגשת למצב, אנחנו צריכים לראות את כל המערכת. לראות אותך במלואך, ואיפה אתה ממוקם. כולל באיזה תרבות ובאיזה מציאות פוליטית וכלכלית אתה נמצא, כי היא משפיעה על הכל. כן.
אז זאת הגישה הכללית של הספר, והספר מיועד בעצם לבני משפחה ולאנשים שיש לידם מישהו שחווה איזושהי מצוקה שהם לא יודעים איך לגשת, הם לא יודעים איך לעזור לו. ואז יש ממש פרק על כל סוג של מקרה כזה, של איך לגשת ואיך לעזור לו, ויש גם פרקים כלליים יותר, זאת אומרת על שימוש בתרופות, שכותב אותו פסיכיאטר, שהוא קצת ביקורתי למערכת, אבל הוא חלק ממנה. ועל הליווי המשפחתי, כאילו איך צריך להיראות מערך משפחתי תומך בשביל לנהל משבר כזה. נשמע כמו ספר חובה לכל אחד בתקופה הזאת. כן, אני גם חושב. כן. אתה מספיק, אתה עושה המון פעילות. ככה יצא. כן. תשלים לי רגע את הסיפור של השיקום של עצמך, של כמה זמן לקח לך לרפט, או לאן הבאת את עצמך? כן, אז באמת היה את המשבר לפני 10 שנים, ממש בקיץ של צוק איתן, של 2014. עד אז עוד הייתי במילואים גם, וככה הייתי גם מוטרד מהמילואים. ובעצם אחרי האירוע הזה שקרה תוך כדי סדנת ויפאסנה, שהייתי עושה הרבה, הייתי עושה כמעט כל שנה ריטריטים ארוכים, ולאט לאט שם הגעתי למקום יותר דווקא רגוע, ותודעה רחבה יותר, ודווקא במקום הכי רגוע ותודעה רחבה, תוך כדי שיש עוד גם הזקות, ואני לא בטוח אם אחרי הריטריט אני צריך לחזור למילואים או לא, שם נפתחה כל הטראומה גם של הצבא, שאנחנו רואים את המצבים המורכבים האלו, שיש התקדמות ורגרסיה כמעט במקביל, וזה בסדר, זה חלק מתהליך דווקא שהוא טוב. וקשה לראות את זה תוך כדי, כי שם זה נראה מאוד משברי. אבל בעצם האירוע הזה התפתח להתקף פסיכוטי מאני חריף, שהגיע לאשפוז כפוי, שהוא טראומה בפני עצמה, וגם עליה אפשר לדבר, וככה המערכת יש בה הרבה בעיות במערכת, כי בעצם הטיפול הכפוי הוא סוג של אלימות שמופעלת על מישהו שבמקום מאוד רגיש. שסובל, כן. אחרי זה אני עברתי לכפר איזון לתקופה, אבל גם שם עוד הייתי בהתנגדות כל הזמן, רציתי לצאת כאילו. ובעצם אחרי שהגעתי הביתה צללתי שם לדיכאון וחרדה, והיו לי כמעט שנתיים די, בואו נגיד, בתפקוד נמוך יחסית לעצמי. והתחלתי בכמה דברים שעזרו לי, זאת אומרת, היה גם את המעבר מהכדורים לצמחים, שלי מאוד עזר, כמובן פסיכותרפיה, כאילו שיחות עם מישהו, לי מאוד עזרה כתיבה, כזה, כל אחד יש את האומנות שלו, לי זה עזר לכתוב, בסוף יצא מזה גם ספר מהתקופה, וגם זה היה הספר הראשון שלך? זה הראשון, כן, כותב את עצמי לדעת. כן. שככה זה כמו איזו יציאה כזאת מהארון עם כל הדבר שעברתי. וזה גם עזר לי בשיקום, ובאמת, ושם גם התחלתי לעבוד כבר עם אנשים אחרים שעברו משברים. נכנסתי לבית המאזן בסוטריה, בתור מלווה, והתחלתי לפגוש את האנשים במצב הזה, ואת המשפחות שלהם, פתאום לראות מה המשפחה שלי עברה אז, תוך כדי. כן. זה אירוע לכולם, אירוע קצה, הוא אירוע לא רק של הבן אדם עצמו, כן. ואז הוביל אותי באמת לספר השני, שעוד אנשים עם סיפורים כאלו של עברתי משבר, יצאתי ממנו, אולי הפכתי למטפל, כאילו, יש תובנות במשבר, דיברתם פה על צמיחה פוסט-טראומטית, כן? כן. אז מכל משבר בעיניי אפשר לצמוח, יש בו אור שאפשר ממש להוציא משם. וככה אני מרגיש גם עם המשברים שלי, הם הובילו אותי לאיפה שהייתי צריך להגיע אליו, וכנראה לא יכולתי להגיע בלי המשבר. ובעצם אפשר להגיע לחזרה לשגרה או לריפוי מלא? כן, ריפוי זה לא מילה גסה. אני יודע שיש פסיכיאטרים ובמערכת שככה לא מדברים על זה, מדברים על ניהול המחלה. אנחנו מדברים על ריפוי. מצבים, בייחוד מצבים זמניים, אפשר לרפא, אפשר להחזיר את הגוף לאיזון. וגוף מאוזן הוא לא שקט, כן? שגרה נורמטיבית היא לא חסרת אתגרים. כן. אבל אפשר להגיע לחיים מלאים, עשירים, מלאי רגש, של יצירה, של משפחה. וכן, אני רואה את זה על עצמי, ואני רואה את זה על הרבה אנשים שאני מלווה ושיצא לי לפגוש.
וגם בספר השני, ביוצאים לאור בעצם, שזה ספר שנועד כזה לתת תקווה לאנשים שעוברים משברים חריפים, אז יש שם עוד 10 סיפורים של אנשים שעברו משברים מאוד חריפים, מאובדנות ועד אשפוזים, ויצאו מהם, ויצאו מהם לחיים טובים. כן. אז היום, סליחה שאני ככה לוחץ על זה עוד יותר, או זה, היום האם אפשר להגיד שהפוסט-טראומה לגמרי מאחוריך, או שעדיין... זה כמו צלקת, כן? יש אזורים רגישים עדיין. ברור שאוקטובר, מה שקרה באוקטובר, ודברים שקורים בעזה, ושולחים אותי לדברים שקרו לי בעזה, וזה לא נעים, כן? זה דורש התמודדות. אני תמיד, ב10 שנים האחרונות, אני בליווי, כן, כזה או אחר, ועושה את העבודה שלי, הפנימית, וזה לא שוב, זה לא שאני דף חלק. כן. כן. אבל... מי מאיתנו, אף אחד לא דף חלק, כן. אבל אני חי וטוב לי, וכן, אפשר להגיד את המילה ריפוי. כן. מעורר השראה. אני חושב שזה... מעבר לזה, זה בשורה מאוד משמעותית עבור הרבה אנשים שחושבים או חיים את המציאות קשה מסוימת, או חושבים שזה כך יהיה, חייב להיות ככה לנצח. כן. זה באמת מסר מאוד חשוב, שגם יצא לי ככה לדבר בריטריטים של הנובה שעושים. ולהזכיר, כן, קודם כל המצב הוא זמני. זאת אומרת, גם מלחמה היא זמנית, כן. זה בכלל חשוב לכולנו לזכור. היא ארוכה והיא מתמשכת, אבל היא תיגמר באיזשהו שלב. ואגב, הגל הגדול של הפציעות הנפשיות הוא יגיע אחרי. כן. ככה הניסיון של אנשי טיפול אומר, ברגע שפתאום יש רגיעה, אז בעצם אפשר להתחיל לטפל בנפש, והנפש יודעת את זה והיא מחכה. היא עכשיו עוד בעשייה ועוד בדריכות, וברגע שתהיה רגיעה, יגיעו עוד הרבה קשיים, וצריך להיות ערוכים לזה, אבל הם זמניים, והקשיים, מה שבספר ככה מאוד בולט בכל פרק בעזרה בדרך, הקשיים הם לא הבעיה, הם התגובה לבעיה. כן? הבעיה קרתה במציאות, הבעיה קרתה בחיים עצמם, והנפש, גם פסיכוזה, כן? אני מסתכל עליה כמו דלקת. דלקת היא לא הבעיה בפני עצמה. היא תגובה לאיזשהו מחלה שהגיעה, לאיזשהו חיידק או איזושהי פציעה, שהגוף מייצר דלקת כדי להתגבר על הפציעה. ואותו דבר עם תגובה נפשית, כן? פסיכוזה בקצה של זה, כן? אני אומר, בתגובה הכי חריפה, הנפשית הכי כאילו חריפה, היא בעצם כמו דלקת שצריך לתת לה להתלקח רגע, במידת האפשר ובגבולות הביטחון של כולנו מסביב. כן. אבל לתת לה לעשות את הפעולה שלה, ולהוציא את הנפש מהתקיעות שהיא הייתה בה. כן? כי הנפש לא יכלה להתגבר על משהו באופן רגיל, אז היא יצרה תגובה חריפה יותר. פסיכוזה בקצה, חרדה, דיכאון, זה הכל תגובות למשהו שצריך להשתנות בחיים עצמם. כן. ואם אנחנו עובדים עם הדיכאון, ועובדים עם הפסיכוזה, ומגלים שם את התכנים, התת-מודעים שאנחנו צריכים ללמוד מהם, אז החיים יכולים להשתנות אחר כך, ואז האירוע לא חוזר על עצמו. כן, כי ברגע שזה בעצם, שזה מתבטא באופן מלא, ואנחנו נמצאים עם זה, אז זה גם יכול לחלוף. כן, כי יש שם מסר, זאת אומרת, הנפש מנסה להגיד לנו משהו, זה לא בצורה הכי מנומסת ועדינה, אבל יש שם משהו. כן, טוב, היא גם לא עברה חוויה מנומסת ועדינה. כן, כן. מרתק להסתכל על זה ככה. אני רוצה ממש להודות לך, גם על מה שאתה עושה, נראה שככה מתוך תשוקה מלאה, גם את העמותה, הספרים והטיפולים באנשים, עם מסרים מאוד חשובים שהבאת לפה היום, על היכולת להירפא, ועל היכולת לעבוד עם עולם הטבע, עם הצמחים שיכולים להיות משמעותיים, אז תודה רבה. שמחה, תודה שהזמנתם. ולצופים, תודה שצפיתם. אם יש אנשים שזה רלוונטי עבורם, תעבירו להם. קישורים רלוונטיים לתמיכה בפעילות שלנו של הקרן, או לשיחה עם איתי, אפשר יהיה למצוא מתחת לפרק. נתראה בפרקים הבאים.
תודה.